לקפוץ רגע לשירותים למטה? כן, אני לא מונע מאף אחד. לא, יש זמן אבל? תסתרס, תשאר עם האוזניה, תשמע אותו מדבר, תרוץ. לא יודע, נעוד על זה. טוב. אם אתם רואים אצלכם את שקף מספר 13, בסדר? אז אנחנו נדבר עליו עכשיו. אז ככה, אנחנו הולכים בעקבות הלוחמים. אחרי שהם פוצצו את מנזר החיות המתקנות, הם עלו על החומות והתחילו לטהר אותם. הם הולכים בכיוון שאנחנו הולכים, על החומות למעלה, על החומות למעלה. כל הקו הזה שאתם רואים כאן למעלה על החומות, זה טיהור של העמדות של הלגיונרים הירדנים, כפי שאמרנו יותר מפעם אחת. ואז הם מגיעים למגדל דוד. אז מגדל דוד, אנחנו נעשה פה איזשהו אתנחתא קצרה. אני פשוט לא יכול להתאפק, חבר'ה, בסדר? אני במלחמת ששת הימים הייתי בכיתה ו'. אני רואה פה אנשים שכבר היו בתיכון, או אפילו יותר. ויש לי להראות לכם תמונה. אולי אפילו שתי תמונות אני אראה לכם. אז בואו תראו את התמונה הזאת, אין לכם אותה בשקפים שלכם. ואם אתם מצליחים לראות כאן, אתם רואים אותי ואת אחי. אז קודם כל תגידו לי אם הייתי ילד יפה או לא, כדי שאני אוכל להמשיך. מדהים, מדהים. הנה, אומרים שהייתי ילד מדהים. את לא רואה. בסדר? אז תתקרבו. אז הנה אני פה, יצא מאוד מאוד יפה. אבא שלי, סמל, חבלן, פלס, קוראים לזה בחיל הנדסה. לא הרבה זמן אחרי מלחמת ששת הימים הוא לוקח אותנו לטיול בעיר העתיקה, אנחנו עולים על מגדל דוד למעלה. שהיום אי אפשר לעשות את זה. עולים על מגדל דוד, והנה תמונה שצילמנו שם. אתם יכולים לראות כאן את מרפסת עגולה שעומדת שם למעלה, ואתם יכולים גם לראות שעדיין היה שם דגל ישראל. דגל ישראל. הוא כבר היה קרוע. על הצריח שלו, יעקב. למעלה. על הצריח למעלה, הנה ההוכחה. דגל ישראל. אני מסתכל עכשיו, אין שם דגל. העבירו אותו למגדל אחר שם, ככה זה מגלים, היום הם פה, מחר הם שם, זהו. אבל יצא לנו תמונה מאוד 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 יפה. ואני אראה לכם התמונה אחת שלי, שהיא כבר בהתחלת כיתה ח'. אתם רואים כאן ילד עושה בר מצווה בכותל, זה בהתחלת כיתה ח'. אבל אני לא הסיפור. הסיפור הוא על הלוחמים במגדל דוד. אמרתי לכם את המספר של השקופית, ואני גם אראה לכם עכשיו כאן. כשהחבר'ה נכנסו למגדל דוד, למצודה של מגדל דוד, אז כמה דברים. קודם כל, המצודה עצמה, אני לא מחדש שום דבר, הייתה מחסן נשק אדיר. זה היה מחסן נשק של לגיונרים, זה במשך כל השנים, גם בימי הטורקים, וגם בימי האנגלים, וגם בימי הירדנים, היום לא. זה היה מחסן נשק גדול, וכשהחבר'ה נכנסו כבר, הנשקים לא היו פה. מה? רגע, אפשר לעבור. תודה. הנשקים לא היו כאן, אבל עדיין היו כאן מסכות אבח. הם מספרים שנכנסו למצודה ומצאו הרבה מאוד מסכות אבח שהלגיונרים שירו, זרקו וברחו. אני לא יודע מה אתם יודעים על זה, אבל אני חושב שבמלחמת ששת הימים המושג הזה בכלל לא היה ידוע בצה"ל. אף אחד לא, אבל ביום כיפור כן. אבל הם התכוננו לאיזושהי לוחמת אבח, שזה דבר אחד. אבל הדבר, תמונה שאני אראה לכם עכשיו, העדשה של המצלמה, של דן בנוביץ', הצלם, שצילם את התמונות, היא קלטה את התמונה שאני אראה לכם עכשיו. אין הרבה תמונות כאלה. מה שאנחנו רואים בתמונה הזאת, אנחנו רואים שהלגיונרים הירדנים שדדו מצבות. שדדו מצבות. או מהר הזיתים, אולי מסמבוסקי, לא יודע מאיפה הם שדדו אותם. שדדו מצבות, אפשר לקרוא מה שכתוב על המצבה הזאת, והשתמשו בהם בתור חומר גלם לבנייה שלהם. זה צולם בתוך מגדל דוד. ויש עוד כמה תמונות כאלה. בנוביץ', הצלם, סיפר לי שאחרי המלחמה משרד החוץ פנה אליו, ביקש ממנו העתקים מהתמונה הזאת, מפני שאתם כבר אמרתם, כן היה אפשר לפוצץ, לא היה אפשר לפוצץ, מי היה בסדר, מי לא היה בסדר. משרד החוץ משתמש בתמונות כאלה בתור חומר... תגידו אתם את המילה, זה... הם חיללו. הם חיללו את המצבות, ואצלכם בשקופית, באותה שקופית, אתם רואים את הסיפור שאני אספר לכם עכשיו. באחד מהסיורים, הייתה איזה מדריכה, אני בכלל לא חשבתי בכיוון הזה. אמרתי, תשמע יעקב, אפשר לקרוא את מה שכתוב על המצבה הזאת. על המצבה הזאת כתוב, אני מקווה שאני, יש לי את זה פה. איזה פה אתה רוצה? אתה מצליח לקרוא? כן. בוא נתמע, איש ישר. יופי, נהדר, תודה רבה.
תודה רבה. פה נקבר איש ישר, עסק באמונה בצורכי ציבור 40 שנה, היה גבאי בבית הכנסת הגדול בלודג', מורנו הרב שמואל זינוויל סנדר, בן רבי יהודה, ההמשך לא ברור, אז שמתי סימן שאלה, יש פה תאריך פטירה שלו, תודה רבה. אמרה לי המדריכה, תשמע יעקב, אפשר לקרוא מה שכתוב כאן, בואו נבדוק מה קרה למצבה. והיא לא נחה ולא שקטה, את שלחה להר הזיתים, והיום הכל שמה, יש איזשהו תהליך שממפים את הכל, ואתה יכול להגיע עם ווייז עד הזה, והיא הלכה ומצאה את המצבה הזאת. החזירו אותה חזרה, אני לא יודע אם בדיוק לאותו מקום שהיא הייתה, יש לכם את זה בשקופית, היא צילמה את המצבה כפי שהחזרנו אחרי הרבה מאוד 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 שנים, אחרי שהמצבה הזאת חוללה, אנחנו החזרנו, מי ידע איך הוא היה? החזרנו את המצבה למנוחתה, זה דבר חשוב. עכשיו אתה שואל אותי? איך ידעו את הממצדיק איפה זה היה? הספר של חברה קדימה. אני לא יודע. אני יכול להגיד לך שלי במשפחה היו קרובי משפחה שאחד מהם עסק במיפוש של הר הזיתים, אבל זה בסיור אחר, ויכול להיות שלא יודע מה. לא יודע, הנה. אני מכיר מקרה, חברה של אמא שלי, תימנים, שלא רצו לגור בסילואן עם כל התימנים, גרו בבן יהודה. כן. אבא נפטר בגיל 30, נקבר אצל האשכנזים של ויזניץ' בהר הזיתים. אוקיי. אחרי 60 שנה, אמא שלה בגיל 90 נפטרה. כן. הם באו לויז'ניצים, אמרו להם אין בעיה, בבקשה, המקום פנוי. מקום פנוי. כן, 60 שנה, עם מלחמות באמצע, ושמרו להם. טוב, לא תמיד זה, יש מצבות שלא נשארו, אני רק רוצה, אני הרגשתי מאוד מאוד, הייתי נרגש עם הסיפור הזה, כי זה תינוק חדש שנולד בתוך הסיפור שלנו. אני בכלל לא חשבתי ללכת בכיוון הזה, והנה הלכה ומצאה את המצבה. הדבר הבא שאני רוצה לספר עליו, חברים, זה לטיפה, מבחינת ציר הזמן שלנו, אנחנו עכשיו עוברים לתקופה של לפני מלחמת ששת הימים. ופה אני גם לא מחדש, ששלושה שבועות לפני מלחמת ששת הימים, זו תקופה שנקראת בשם תקופת ההמתנה. תקופת ההמתנה, שלושה שבועות, החבר'ה היו מגויסים, אף אחד לא יודע מה יקרה. אני הייתי בכיתה ו', אז אני זוכר שלקחו אותנו בתור ילד בכיתה ו', זכרו אותנו, אנחנו ירושלמים, לקחו אותנו למלות שקי חול. זה חלק מההכנות לזה. אז מה עשו הילדים הקטנים? ילדים בכיתה א', ילדים בכיתה ב', ילדים בכיתה ג', הם ישבו וכתבו מכתבים לחיילים שכבר היו מגויסים. והנה אמא שלי זכרונה לברכה שמרה שני מכתבים כאלה. שני מכתבים כאלה, אנחנו עכשיו 53 שנים אחרי מלחמת ששת הימים, המכתבים האלה השתמרו. שני מכתבים שאבא קיבל בתור חייל, זה נמצא אצלכם ב... איזה מספר? 3-4. מספר 3-4. מספר 3-4 בשקפים שלכם. אנחנו עכשיו נשמע את שני המכתבים האלה. וגם נראה לכם אותם. שני מכתבים נמצא אותם ברצף. הנה המכתב הראשון. לא יכולו ללמוד על קידוש השם? רגע. רעיון, אולי הילדים יקראו אותם? יש לי כבר ילד שקורא את זה. אתה רוצה לקרוא? אם אתה מצליח לקרוא את זה, סבבה. רגע. לכבוד חייל יקר שלי, אני מאחל לך שפע של איחולים שתברכי במהרה ותצא מבית החולים? תצא מבית החולים כי אתה נמצא. פה אתה נמצא. כן, תמשיך. אני מקווה שתמשיך להיות חייל צה"ל כי... תמיד. ותהיה חייל אמיץ ונשמע. ממני? יונה דחליקה. יונה דחליקה, רחוב יהושע בן, תודה רבה. איך קוראים לך? שחר. שחר? שבט. שחר שבט. תודה. תודה רבה לשחר היקר, שקראנו את המכתב של יונה דחליקה, רחוב, שומעים אותי? כן. רחוב יהושע בן גמלה, בית ספר על שם הנרייטה סול, תודה ולהתראות. יש כאן אולי ילדה שרוצה לקרוא את המכתב השני? אז אנחנו, יש לי את ה... אז בואו נשמע את הילדה קוראת את המכתב השני.
שנייה אחת, אני ביקורת על השמיעה. אני אקרא, בסדר? אותי אתם שומעים? בסדר. לחייל או לחיילת, שלום. בברכת חג שמח ובתקווה שתיגמר כבר המלחמה, אני שולחת את המתנה שלי לחיילי ישראל. בבקשה, ענה או אני למכתבי, ושוב בברכת חג שמח, וגם בתקווה שהמלחמה תיגמר. אני בכיתה ג' כנראה. יעל אברהמי, גבעת בית הכרם, 1-8 ירושלים. חבר'ה, מישהו מכיר איזה יונה דחליקה? מה? האם מישהו מכיר איזה יונה דחליקה שהיה בכיתה ב' או ג' במלחמת ששת הימים, או זה אחת, יעל אברהמי? יום אחד... אפשר, הם בגיל 60 בערך, לפי דעתי היום. בערך בגיל 60, יום אחד אולי אנחנו נפגוש אותם באיזה סיור, או אולי נמצא אותם, ונוכל ככה בטקס, לא יודע מה, להחזיר להם את המכתב שהם כתבו לחיילים לפני 53 שנים. הוא ענה לחזרה, כי היא ביקשה לו חזרה. מה? היא ביקשה שהוא יענה לה. היא ביקשה שהוא יענה לה, אני לא יודע, כי אבא שלי כבר נפטר ולא הספקתי לשאול אותי אם הוא ענה לה. אבל אני כן יכול להגיד לכם, חבר'ה, שהמכתבים האלה נשלחו, ויום אחד אנחנו לא נמצא אותם, ואלה הם הילדים של מלחמת ששת הימים באזור כיתה ב' או בכיתה ג', כתבו מכתבים לחיילים שלנו. עוד דבר שאני רוצה לספר לכם שקרה בתקופת ההמתנה. שנייה, זה מפריע לי מאוד שאני לא שומע את עצמי כי אין לי ביקורת על זה. אז שנייה, באוזן. לא, אני סיימתי. שני דברים, אחד, מי שפורש מהסיור, אז להגיד לי את ה... לא לשכוח לקחת. עוד פעם, עוד בהתחלה, תחזור. מי שחותך מהסיור, אז נא להביא לי את המכשירים. יש נטייה לקחת את זה הביתה, אין מה לעשות עם זה בבית, תאמינו לי. אוזני המתנה, אוזני המתנה. אוזני המתנה, כן, תהנו. ודבר שני, בעקבות המכתבים שאתה הקראת, אני רוצה לספר לכם שאני בחומת מגן, הייתי מ"פ בשריון, קיבלתי מכתב מאחת הילדות שכתבה לי, לחייל היקר, שתזכי למות בעד ארצנו, אוהבת אותך מאוד. תודה רבה. תודה רבה חבר'ה, בהקשר הזה, לא יודע אם שמתם לב, אבל כנראה שהמורה של יונה דחליקה סיפרה לה שכל החיילים שוכבים בבית חולים. כי הוא החליט כבר שהוא צריך לצאת מהבית חולים שבו הוא נמצא, ובהקשר הזה, ובמכתב של אל אברהמי כתוב שם חג שמח. לאיזה חג היא מתכוונת כנראה? כנראה חג השבועות, זאת אומרת שכנראה שהמכתבים האלה נכתבו אחרי המלחמה. המכתב של אל אברהמי, אמא שלה כתבה. אולי התכוונה ליום ירושלים. אולי התכוונה ליום ירושלים, נהדר. טוב, עוד סיפור מתקופת ההמתנה, הוא קרה בעמק האלה. יש כאן חבר'ה שכבר עוד פעם שמעו את הסיפור הזה. אני עכשיו אראה לכם, מי שמוצא את התמונות האלה בשקפים שיעזור לנו, אני מראה לכם תמונות שצולמו בעמק האלה. אני מתחיל בתמונה הזאת שאני מאוד אוהב אותה, נמצאת אצלכם בשקפים, אם אתה מוצא תגיד את המספר. ומה שאנחנו רואים כאן זה ככה, אנחנו רואים את אבא שלי, אנחנו רואים את מצקה, מרדכי מצקביץ', אנחנו רואים את וילנקו, שעוד לא דיברנו עליו, כן? משה וילנקו, אחד מהחיילים במחלקה, והם מחזיקים, פה הם מחזיקים מוקשים נגד רכב. בסדר? זה המוקשים נגד הטנקים, ועל זה יש לי סיפור שקרה בעמק האלה, וסיפר לי, סיפור שלא הכרתי אותו, וסיפר לי אותו, איתן אפשטיין, הממן... התאריך הוא לפני שהם הגיעו לירושלים. הם היו בכמה מקומות, עשו כל מיני משימות, נקבעו מגויסים, אנחנו בהתחלה, לא יודע אם הסתר. זה כבר אחרי ששת הימים? לא, תקופת ההמתנה. אנחנו בתקופת ההמתנה. בסדר? איתן אפשטיין סיפר לי, ישבתי אצלו בסלון בהר אדר זה נראה, נכון? והוא מספר לי שהם קיבלו משימה להניח מוקשים נגד רכב. מה? רואים אותם שם. נכון? מוקשים נגד רכב בעמק האלה. למה דווקא שמה? הגבול בינינו לבין מדינת ירדן הוא לא עובר רק פה. הוא ממשיך לעבור בכל מיני מקומות, הוא עבר גם בעמק האלה. עמק האלה זה מקום מישורי, זה מקום קלאסי לפריצה של שריון. זה ליד אביעזר, המושב אביעזר. זה לא רחוק במה. או מיכאל משהו. הדרך. רוגלית נווה מיכאל. יפה, רוגלית כאן נווה מיכאל, זה כנראה באזור שם. והמשימה שלהם היא להניח מוקשים מהצד שלנו כדי למנוע מעבר של טנקים ירדנים. המשימה הזאת מתבצעת בלילה, זה היה ליל שישי.
אומר לי איתן אפשטיין, ברגע ששמענו שהמשימה הזאת תהיה ביום שישי, מיד רצו אליי פליקס. פליקס, זה הפליקס המפורסם מאלון מורה, הוא גם חייל במחלקה הזאת, ועוד כמה חיילים דתיים, ואמרו לו, איתן, יום שישי, לא יום שישי, שבת, לא יום שבת, משימת קודש, כולנו משתתפים בלי שום בעיה. ואת הדבר הזה היה צריך לעשות, וקוראים לזה בצבא, משמעת לילה. חבר'ה, תראו, מדובר כאן במוקשים כבדים, צריך לסחוב אותם לשטח, צריך לחפור בורות, צריך להטמין אותם, צריך, ועושים את זה בדרך מאוד מאוד מסוימת. יש תורה שלמה איך מניחים מוקשים, וצריך אחר כך לחסות אותם. הנה, יש לנו פה בוגר חיל הנדסה, וצריך לחסות אותם, וצריך אחר כך לגדר אותם, וצריך לסמן אותם, וכל דבר הזה עושים בדוניית לילה, קוראים לזה משמעת לילה. והמשימה הזאת מתבצעת, מספר איתן אפשטיין, הממ"מ, שתוך כדי ביצוע המשימה פתאום הוא שומע קולות. ואז הוא הולך, אתה נראה לי שמעת את הסיפור הזה, כן? ואז הוא הולך לשמוע מי זה כאן מפר משמעת לילה. וככל שהוא מתקרב, פתאום הוא שומע את הקולות, זה בכלל לא קולות בעברית, אלא קולות בערבית. ומיד באותו רגע הוא מבין שכמו שאנחנו מניחים מוקשים מהצד שלנו, אותו דבר עושים גם הירדנים מהצד שלהם. אבל זה יש להגיד שני דברים. קודם כל, זה שאנחנו ידענו שהם שם, אבל הם לא ידעו שאנחנו פה. אנחנו עושים זה משמעת לילה, וכשאתה חוזר ממשימה כזאת ואתה יודע, אז יש פה יתרון מורלי חשוב ביותר. א', דבר שני, הסיפור שסיפרתי לכם עכשיו הוא פחות, אני עכשיו אתן לו כותרת לא פחות ולא יותר, סיפרתי לכם איך לא פרצה מלחמת ששת הימים מול הירדנים בעמק האלה. יופי, זה גם זה סיפור מתקופת ההמתנה, ואם יש לכם שאלות אנחנו נענה עליהן בשמחה, ואם לא, אנחנו עכשיו עולים. מה זה עולים? אנחנו כבר במפלס. נכנסים דרך שער יפו, אנחנו עוברים דרך הרובע הארמני, רחוב שנקרא הפטריארך הארמנית, וכמעט בקצה שלו אנחנו נגיע שוב אל החומה מהצד של העיר העתיקה, ושם אנחנו נספר על טיהור קיר הלגיון, וגם נעשה, נסגור את הסיפור של השלטים, כי אנחנו שאלנו שאלה על השלטים, ויש לנו עוד כמה שאלות לענות עליהם. לא דיברת על הסוסיתא. יפה מאוד. אז הסוסיתא זה חלק בלתי נפרד מהסיפור של השלטים שיסופר שם, להלן. אז איך לא פרצה בעמק האלה? איתן! איך לא פרצה בעמק האלה? מה קרה שלא יש שם כלום בסוף? כן. איך היא לא פרצה בעמק האלה? זה כותרת שאני נתתי. אם היו מגלים אחד את השני, יכול להיות שהמלחמה הייתה פורצת שם. אני לא יודע מה היה. בסוף היה שם כלום. לא היה כלום. יכול להיות שהמבצע הנחת המוקשים, זה הפקודה שמ-27 לחודש. של הסדן? סביר מאוד. יכול להיות, אני לא יודע. איתן לא זוכר. חוב הפטריארך הארמנית. אני לא יודע מתי הייתם כאן פעם האחרונה. כן. לא יודע מתי הייתם כאן פעם האחרונה, אבל האחרונה הרחוב הזה עבר שיפוץ מסיבי. שיפוץ מסיבי, הורים פה את כל המרצפות, החליפו את כל הקווים למטה, עשו פה מדרכה, בואו תשתדלו ללכת על המדרכה, כי בעיר העתיקה אתה לא תמיד מבדיל בין מדרכה ובין כביש. בשנייה אחת מדרכה נהיית כביש. אנחנו הולכים לאורך הפטריארך הארמנית. מלבד הדרכה, מה אתה עושה בחיים? שנייה. מה זה? אנחנו הולכים לאורך רחוב הפטריארך הארמנית. פה אני רוצה שתשימו לב לשני דברים. עוד דקה אנחנו נעבור מתחת למעבר מקורה. מעבר מקורה. מספר לי רוני הירשנזון שכאשר הם הגיעו לאזור הזה, תכף תראו מה הם עשו באזור הזה, כאשר הם הגיעו לאזור הזה הם עברו כאן עם הרכבים שלהם, כמו הרכב שעובר עכשיו, אבל הרכב שעובר עכשיו הוא קטן. ברכבים שהם עברו, בקושי עברו, והם אפילו שפשפו, אני מצביע לכם כאן, אתם רואים כאן, רוני הירשנזון, סימני השפשוף של הרכבים של חיילי חיל הנדסה שעברו כאן בדרך למשימה שלהם. אני שמעתי מדריך אחר מספר שהסימנים האלה זה, הוא אמר משהו אחר, הוא אמר שהסימנים האלה הם של האוטובוסים, כן, זה הסיפור שאתה מכיר? כן, יש סיפור אחר. הרגשנו את זה כשהיינו... שנייה, יש סיפור אחר שאומר שהשפשופים האלה, גם פה רואים, זה מהאוטובוסים שניסו להיכנס תוך העיר העתיקה עד שהבינו שהאוטובוס לא יכול להיכנס כאן, ואז עברו למיניבוסים קטנים, מי שמכיר. אז בוא אני אגיד לך משהו לגבי ההערה. תפקידו של המדריך הוא לספר את הסיפור. אז אני אספר לכם את הסיפור שאני מכיר, ואחר כך יבוא החוקר. תפקידו של החוקר לבדוק אם מה שהמדריך סיפר הוא נכון. זהו, ככה אמר לי רון הירשנזון. אז זה משנה. לא משנה. טוב, הדבר הבא שאני רוצה שתשימו לב אליו, בעוד אנחנו הולכים,
ברחוב, בכיוון, הנה אני כבר רואה אותו מתחיל להציץ. שימו לב שברגע אנחנו כבר רואים אותו, אנחנו הולכים לכיוון החומה, אנחנו עוד רגע נפגוש את החומה הטורקית, ותשימו לב מה יש מעל החומה, בדיוק מולנו מציץ לו שם המגדל, המגדל המפורסם של הדור מציון. בסדר? מגדל הפעמונים של כנסיית הדור מציון, והוא חלק בלתי נפרד מהסיפור שלנו. אנחנו נספר אותו עוד שתי דקות כשנגיע לקצה של הרחוב הזה. לפעמים רוצים קצת שקט, נכון? זה הרחוב, מה זאת אומרת חצינו את הרובע הארמני? הרובע הארמני הוא לא רק הרחוב הזה, אלא הוא אחרי הגדר הזאת שאתה רואה. הרובע הארמני בעצמו סגור בתוך איזושהי חומה. אי אפשר להיכנס. חומה בתוך חומה, אפשר להיכנס, אבל אתה לא יכול להיכנס בלי תאום איתם, בסדר? אתה לא יכול להיכנס בתיאום איתם, איזה חומה כזאת בתוך חומה. לא, ראיתי שם פתח כזה... יש, אתה רואה את כל השערים שאתה רואה כאן, יש אפשרות לכניסה ויציאה, הם סגורים, הרובע הארמני הוא סגור בתוך עצמו, זה הרובע הארמני. זו הייתה העמדה שנתנו לערבים שנלחמו על הרובע? היה איזה מגדל שוויתרו עליו? העמדה שהייתה כאן? זו הייתה העמדה הזו? אז עכשיו אני לא אספר עליה. אני לא יודע לאיזה עמדה אתה מתכוון. אני לא אספר על העמדה שהייתה כאן. החבר'ה שנלחמו על הרובע היהודי, קיבלו פקודה, זה מקום קדוש, אסור לכם להיות על המגדל הזה. אני לא חושב, לא, זה בתוך, זה לא פה. כנסי הצלב, באזור כנסי הצלב. נכון. זה לא פה. זה סיפור אחר, אני אעזור. זה סיפור אחר. עמיתים יקרים, בואו תשאירו, אל תמשיכו. בואו תשאירו את הרחוב, את הכביש פנוי. תתפרסו פה על ה... יש פה איזה סימון כזה בין המדרכה לכביש. אז תתפרסו כאן באזור, אפשר גם בצד ההוא, זה בסדר? עם הפנים לחומה, ואנחנו נספר... יש שם רחבה נוחה בהמשך. לא, הוא רוצה לעבוד את הפינה. תשמע, אם... על מה אתה מראה? שם או שם? את מה אתה מראה? אני מראה פה את הלוחמים. טיהרנו את רחוב הצנחנים, פרצנו את השער החדש, פיצצנו את מזער חיות המתקנות, עלינו על החומות, טיהרנו אותם, הם הולכים על החומות, מתארים אותם, מגיעים לכאן. כאן באזור הזה הם נתקלים בקיר הלגיון. עכשיו תראו, אם אני הולך פה על החומה הטורקית, אני רואה פה מגדל עותומני, מגדל שמירה עותומני. אתה הולך על החומות, מדי פעם אתה רואה את ה... זוויות של המגדלים, אני מקווה שאתם יודעים על מה אני מדבר. אז פה רואים את המגדל. אז המגדל הזה, לפי המגדל הזה אני יכול לשחזר את הקיר שהיה כאן. הרוחב של המגדל הזה 8 מטר. עכשיו תדמיינו לכם, פה ממש מעלינו, על החומה. לסיור הבא יצטרכו למצוא לי פתרון אחר. תודה. כאן ממש מעלינו, על החומה, הלגיונרים הירדנים בנו קיר אדיר ברוחב של 8 מטר, הרוחב של כל הזה, והגובה שלו, אני מעריך אותו בגובה של אולי 10 מטר. הם בנו פה קיר, למה דווקא כאן? זה לא הפינה הדרום הערבית של החומה. שם, בפינה הדרום הערבית של החומה, הייתה עמדה שנקראת עמדת הפינה. סיפור אחר. זה מול הדור מציון, חבר'ה, על הדור מציון יש עמדה שלנו, 19 שנה. על הדור מציון, עמדה שלנו. והעמדה הזו, והמגדל הוא מאוד מאוד גבוה, ולגיונרים זה ממש לא מתאים להם, שהחיילים שלמה, ששם עומדים וצופים מהזה, אז הם בנו פה את הקיר הזה. מאותה סיבה שהם סגרו את השער, מאותה סיבה שהם עשו דברים אחרים, פה הם בנו את הקיר. אני רוצה להראות לכם את הקיר שהחבר'ה הורידו, שהחבר'ה הגיעו לכאן. קודם כל אתם יכולים לראות תמונה מאוד מאוד יפה בשקופיות שלכם. אתם תראו את הקיר הזה, איך הוא נראה, ו... מה שאני מחפש כרגע, מצאתי. אז אתם רואים כאן שתי תמונות, בסדר? אתם רואים כאן את הקיר, אתם רואים כאן חלק מהקיר.
חבר'ה, זה חתיכת קיר פה למעלה, קיר ארוך, קיר גבוה, את הקיר הזה צריכים להוריד. מורידים את הקיר. ואחרי שמורידים את הקיר, שמים שלט. אתם רואים? רק שנייה. כולם רואים את החומה הטורקית? החומה הטורקית נגמרת פה. תוסיף על החומה הטורקית קיר בגובה של 10 מטר וברוחב של 8 מטר. הוא היה ואיננו. אני מראה לך פה את הקיר, חלק ממנו. איפה החומה הטורקית פה? איפה פה החומה הטורקית? למטה. רגע, שנייה. הבנתי את השאלה. אני אראה לכם את התמונה השנייה ולכם יותר קל להבין. שימו לב, אתם רואים כאן את הלוחמים מצטלמים, איפה שאנחנו עומדים כאן עכשיו, זאת הפינה, אתם רואים כאן, זה בדיוק הנקודה הזאת שאנחנו נמצאים בה עכשיו, אתם רואים את הלוחמים מצטלמים, ואתם רואים כאן למעלה את מה שנשאר מהקיר. אז אני מראה לכם שהנה כאן הקיר, החומה העות'מאנית, ועליה קיר גבוה, הורידו אותו, זה השרידים של הקיר. הצלחנו לדמיין את זה, זה פה. סליחה, איך הם הורידו? אמרת שזה היה בעדינות וזה, כדי לא בדיוק כמו שאת אמרת, בעדינות ובנחישות. אז אבן עם פטישים? הורידו אבן עם פטישים, עם גרזינים, עם לומים, מקלפים אותו בלי חומרי נפץ, יורדים עד למטה, מורידים את כל הקיר, בשלב ראשון נשאר ממנו איזשהו משהו כזה, ואחר כך בא מישהו אחר והיום לא נשאר ממנו כלום. אתה הולך למעלה לטיילת, לא קיר ולא נשאר ממנו כלום. מה שאני מראה לכם זה שהם, אחרי שהם, ופה הם סיימו את העבודה שלהם. הדבר האחרון שהם עשו... שלט. נכון. ואנחנו תכף נגיע לשלטים. הדבר האחרון שהם עשו, אני טיפה זז לפה בגלל השמש. תודה. הדבר האחרון שהם עשו זה לשים שלט. עכשיו אנחנו נספר את הסיפור של השלטים, אבל לפני זה תראו אותם שמים את השלט, ומסתנים ליד השלט, וגם ליד השלט הזה, בדיוק כמו השלט של השער החדש... מה השמה של השלט? רגע. איפה היה השלט? עכשיו לשאלתך. אני רואה שם מין... ריבוע. לזכר החורבן. אתם רואים שם לזכר... יופי. הריבוע הזה לזכר החורבן, תרדו 4 או 5 שורות, שם היה השלט, אם אני יום אחד אני אתאפס לסולם, אני גם אמצא לך את החורים. אבל זה שם היה השלט. היה. תכף נראה מה קרה לשלט הזה. וגם ליד השלט הזה יש מלא תמונות, כי כולם רוצים להסתלם ליד השלט, והשלט הזה, אנחנו יודעים בדיוק מה קורה לו, ועכשיו אני אספר לכם, והוא איננו. אנחנו לא יודעים מה קרה לו. עכשיו אני אספר לכם את הסיפור של שני השלטים, ואני אחבר את זה גם לסיפור של השלט הראשון, או השני, או הראשון. עתירת איתן. כוח איתן. כוח איתן או כוח איתן. טוב, אז ככה חבר'ה, כדי להבין את הסיפור של השלטים, אני צריך לעבור ולספר לכם על הסוסיתא. כי הסוסיתא היא חלק בלתי נפרד מהסיפור. בסדר? אוקיי, אז בואו תסתכלו. בתמונה הזאת, אני לא זוכר אם נמצאת אצלכם בשקפים. בסדר, ואם לא, אני חושב שזה די... אפשר לראות את זה. אתם רואים כאן ככה. אבא שלי, בסדר? אתם רואים כאן את וילנקו. אתם רואים פה עוד חייל שלא דיברנו עליו ומצאנו אותו שקוראים לו... שכחתי את שמו עכשיו. הוא גר בגבעת הדר, אני תכף אזכר. מורה דרך. זה לא איתן, מורה דרך, הוא מחזיק את השרשי, בכלל עם סנדלים. לא יודע, הם במילואים, ומאחוריהם אתם רואים את הסוסיתא. אז זאת הסוסיתא המיתולוגית, שכל מי שמכיר אותה, זאת הסוסיתא של אבא שלי, הסוסיתא הזאת יש הרבה סיפורים. גם לאבא שלי כזאת. גם לאבא שלך כזאת סוסיתא, מנוע פורד? מה עוד אפשר להגיד עליה? סוסיתא קובייה. סוסיתא קובייה. תוצרת ישראל, קראו לזה אוטוקרס. חבר'ה, אוטוקרס, תודה רבה. וגמלים אוכלים איזה יופי. כן, אבל לתקן את זה לא היה אלפי שקלים, אלא בדיוק... זה כלום לתקן את זה, זה פיברגלס. חבר'ה, הסוסיתא הזאתי, אתם זוכרים את הפתק שהראית לכם בהתחלה? כן. כתוב עליה, שניידר ישראל, סוסיתא. הסוסיתא אתם זו מאבא שלי, זה חדר רכב העבודה של אבא שלי. הוא מעמיס עליה סולמות, הוא צבאי, הנה יש כאן עוד אנשים ממשפחה של צבאים, יספרו לכם, אולי יום אחד נעשה על סיור של צבאים. עם סוסיתא. עם סוסיתא או בלי סוסיתא, אבל זה ככה. והוא גם לוקח אותה למילואים, לא סתם כתבו שם שניידר ישראל, סוסיתא. כי ברגע שאומרים סוסיתא, הכל הם יודעים במי מדובר. סיפור על הסוסיתא סיפרה לי אשתו של דן בנוביץ' שהייתה בסיור הראשון, והיא אומרת שיום אחד הם באו לבקר את החיילים, הבעלים במילואים, והבנות באות לבקר אותם, תוך כדי עבודה. זה לא בדיוק לפי הנהלים, אבל פתאום הגיעה ביקורת. הגיעה ביקורת, מה זה הבנות שמסתובבות, ושאר הם הלכו להתחבא, הייתה היא ועוד אחת. איפה הם התחבאו? בתוך הסוסיתא, כך היא מספרת לי. אבל חבר'ה, אם אתם תסתכלו טוב טוב, אתם תראו שעל הסוסיתא כתוב משהו. אני מגיע עכשיו
אני לא יודע אם זה הפסגה של הזה, אבל זה, על זה אי אפשר לוותר. על הסוסיתא כתוב משהו, אני אעזור לכם כי יהיה לכם קצת קשה. אני עכשיו אראה לכם מה כתוב עליה. לקחתי את התמונה, פה ראינו כבר יש מישהו שבכיוון, עכשיו תסתכלו עוד שוב, ואתם רואים שכתוב משהו על הסוסיתא. האם אתם מצליחים לראות מה כתוב על הסוסיתא? מה? בית המקדש. יפה. אז הנה הגדלתי, כמעט. אז חבר'ה, אני הגדלתי לכם את זה מאוד. ותראו, בעיניי הדבר הזה הוא מאוד משמעותי. והוא מעיד על התחושה שלהם. החבר'ה לקחו בוץ, מרחו על הסוסיתא, וכתבו עליה שלוש מילים. ישיר לבית המקדש. אני לא יודע מה, חבר'ה, ככה הם מרגישים. זה מה שהם כתבו, ותכף תראי איזה מילים גם יצאו להם על השלטים. ואני חבר את זה דברים שכבר אמרנו בסיור שלנו, שאנשים שם, אנשים שעשו את הסיפור, אנשים שפעלו כאן בירושלים, בעיר העתיקה במלחמת ששת הימים ובעוד מקומות, הם הרגישו שהם עושים משהו מאוד מאוד חשוב. הם הרגישו שהם חלק מאיזשהו דבר מאוד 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 גדול. שר ההיסטוריה, לא יודע, תגידו לי אתם את המילים, ורואים את זה במה שהם כתבו על הסוסיתא ובשלטים. והסיפור של השלטים אנחנו נספר אותו עכשיו. את הסיפור אני שמעתי בסלון של איתן אפשטיין הממד. ואיתן מספר לי ככה, אחרי שגמרו את העבודה, פרצו, תיארו, ניקו, פוצצו, מה שאתם רוצים תגידו, הם החליטו שהם שמים שני שלטים על חומות העיר העתיקה. איתן אפשטיין קורא לאבא שלי. אבא שלי הוא איש הביצוע. אתם זוכרים שהם צריכים לתקן את התיקון של השפכטל בשער החדש? זה אבא שלי. גם פה אבא שלי הוא איש הביצוע. איתן לוקח פתק, כך הוא מספר לי, מספר את מה שאיתן אמר לי. לוקח פתק, כותב, כותב לו את הנוסח של הזה, ושולח אותו לבצע. אבא שלי נוסע לשכנת גאולה. בשכנת גאולה היה יהודי שקראו לו בן ציון קלצקי. טוב, בן ציון קלצקי, אני... יפה מאוד, זה מאחר, זה האיש הזה, ידו בכל, ידו בכל. הוא גם גבאי, גבאי בזיכרון מוישה. וכשצריך להוציא איזה מכונית בגאולה, שתספר לכולם דלוויה, זה הוא. נטפל בזה. והוא גם קלייזמר, אני ניגנתי איתו בתור משפחה של קלייזמרים. אבל המקצוע שלו זה צייר שלטים. הוא גר ברחוב יוסף בן מתתיהו. אבא נכנס לסוסיתא עם הפתק שאיתן נתן לו ונוסע לבית של בן ציון קלצקי ברחוב יוסף בן מתתיהו. ואז הוא אומר לו, תכתוב לי שני שלטים, הוא לוקח, הוא צייר שלטים, לוקח שני שלטים בגודל, אני יודע מה, 50 על 30, משהו כזה, לוקח את המכחול שלו וכותב שם ומצייר את הזה. אתם רואים כאן את אבא, תולה את השלט פה. אני לא יודע אם הוא תלה את השלט, כי תמונה כזאת יש בערך איזה, כמו שאמרת לכם, 15 תמונות. כל אחד רצה להיות זה שתולה את השלט, ובואו תראו מה כתוב על השלט שהיה ואיננו. חומות ירושלים תוארו על ידי חיל הנדסה, ויש גם תאריך. תגיד, אנחנו לא אומרים בתפילה מה שדומה לזה? חומות ירושלים, אב הרחמים, לא יודע, לי זה נשמע כאילו... ולמה אנחנו אומרים גם תיאר, למה הם משתמשים במילים, הם כתבו על השלטים שלהם, פרצנו את השער החדש, אז הם פורצי השערים. הם כתבו על השלטים שלהם, תיארנו את חומות ירושלים, אז הם מתארי החומות. אני לא המצאתי את מתארי החומות ופורצי השערים, ככה הם ראו את עצמם. ואני ככה אוהב גם לספר עליהם. ואז אבא נוסע לעבודה, מביא את הסולם שלו, בסדר? וזה התמונה שראינו עכשיו, הוא עומד על הסולם ושם את השלט. אני אומר לכם, בחיפושים שלי, אתם רואים שכבר אין שלט. בחיפושים שלי אחרי השלט הזה, אני הגעתי, אני אפילו, אז היה סגור, ביקשתי רשות להיכנס לדבר הזה, מאחורה שם, לפני השיפוץ, ופה מאחורה היה מלא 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 זבל, ואפילו מצאתי שם איזה סולם ישן. אמרתי, סולם ישן? לך תדע, לאיזה הסולם הזה? צילמתי את הסולם הזה, שלחתי לבן שלי, הבן שלי, הצבאי, הצבא, אמרו לי, צריך להגיד. הספיק עוד לעבוד עם אבא, אמרתי לו, תגיד, יכול להיות שזה הסולם של אבא שצרקו אותו פה? לא יודע. והייתה איזו תקופה שאני גם חשבתי שאני לא אנוח ולא אשקוט עד שנבין מה קרה לשלט הזה. אחרי שהם תלו את השלט הזה, הם הלכו לשער החדש ושמו את השלט השני. עכשיו, איך אני יודע איזה שלט הם שמו קודם? כי עכשיו אני אראה לכם תמונה שאני ראיתי אותה הרבה מאוד פעמים, ואף פעם לא שמתי לב למה שאני אראה לכם עכשיו. ובתמונה שאני אראה לכם עכשיו, תסתכלו טוב, אנחנו רואים את השלט הזה, ואנחנו רואים למטה את הגג של הסוסיתא, ועל הגג של הסוסיתא אנחנו רואים את השלט שהם עוד לא שמו, ועליו כתוב השער החדש. אז הם באו לפה,
שמו שלט, נסו בין כניסה, אני לא יודע, הגיעו לשער החדש ושמו שם את השלט השני. עכשיו אנחנו יודעים איזה שלט הם שמו קודם ואיזה שלט הם שמו אחר כך. השלט הזה נעלם. הלכתי לרשות העתיקות, הלכתי לראות ירושלים, אמרתי להם, חבר'ה, זה שלט היסטורי. איך זה יכול להיות שהשלט הזה נעלם ואף אחד יודע מה קרה לו? אני לא יודע. גם הם לא יודעים להגיד לי כמה זמן השלט הזה היה כאן. בשלב מסוים, יכול להיות אפילו מוקדם, השלט הזה נעלם בעינינו. אמרו לי ברשות העתיקות, הוא נפל. אמרתי להם, חבר'ה, אל תספרו לי סיפורי סבתא, שחיל הנדסה שמים שלט, הוא לא נופל. עובדה שהשלט בשער החדש החזיק מעמד יותר מ-40 שנה. מישהו הוריד אותו, אבל אני לא יודע אם זה רשות העתיקות, ואני לא יודע אם זה עיריית ירושלים, עשו פה כל מיני, לך תדע, בסדר? אולי יום אחד אנחנו נחזיר את... שדדי עתיקות. לא יודע, לא אמרתי שדדי עתיקות, אמרתי שאני לא יודע מה קרה לשלט, יום אחד אולי אנחנו נמצא לאן נעלמו עקבותיו, נחזיר עטרה ליושנה, ובטקס רב רושם נשים אותו פה או במקום אחר. למה לא לשחזר אותו בינתיים? לשחזר אותו בינתיים ולבוא לכאן בלילה ולשים אותו בלי שאף אחד ידע. מה אתה מציע לעשות? שידעו. הסיפור של השלטים, סיפור... לא, למה שלא ידעו? לא, אני בעד שידעו. אבל אני שואל אותך מה לעשות, מה אתה מציע לעשות? לתאם עם עיריית ירושלים. לתאם. אז אתה מוזמן לנסות לעזור לי. אני מודיע... תעשה שלט, יש פה חורים, תבוא בלילה, תשים אותו. אני מכיר את זה. לא, אני לא אעבור כמו גנב בלילה לשים את השלט. וגם לא ביום. חבר'ה, רגע, אני מגיע לשם. אני אומר, אני עוד רגע, אני יודע שאת כבר כולך ב... הכל בסדר. אני אומר ששלטים... מה? על השעון. אני כל הזמן מסתכל עליו. הכל מעולה. יש לנו בדיוק, אנחנו בדיוק בזמן הנכון. אני אומר שהסיפור של השלטים זה סיפור מורכב ועדין בכל מקום. בטח בירושלים, בטח בעיר העתיקה, בטח בששת הימים, וכל דבר קטן פה יכול להיות מלחמת עולם. בסדר? בשנת 2010 רשות העתיקות עשתה איזשהו שיפוץ לחומות, ואני לא יודע אם בשיפוץ הזה היא הורידה, או שעיריית ירושלים באה ושמה בו פנס, והשלט הזה הפריע בעין למישהו, אין לי מושג. אני לא יודע איפה הוא, ואם יהיה זמן תכף אני אספר לכם עוד רגע על עוד שלט. אני רוצה לספר לכם מה קרה לשלט הראשון. השלט הראשון בסיור שלנו, אבל השלט השני שהם שמו בשער החדש. וכשאני באתי כמוכם וראיתי שם הדבר הזה, אז בהתחלה אני לא הבנתי, אחר כך אמרתי, כוח איתן, אז בוא נלך לאיתן. שנאמר, איתן לא יסס לרגע, והלכתי לאיתן אפשטיין. ומה שאני אספר לכם עכשיו, ישבתי אצלו בסלון והוא סיפר לי את הסיפור. אומר איתן אפשטיין הממ"מ, עד לפני בערך 10 שנים, השלט הישן, שכתב אותו בן ציון קלצקי, ואבא שלי ביצע וחיל הנדסה שם, השלט הישן בשער החדש עמד. עברו 40 שנה במלחמת ששת הימים. השלט דהה, השלט התקלף, כבר אי אפשר לקרוא מה כתוב שם. אנחנו יכולים להגיע לשם, אבל אומר איתן, מה זה, השלט הזה סתם זה? בוא נעשה שלט חדש. בוא נעשה שלט חדש. ואז איתן הוא בן אדם מסודר, הוא יושב וכותב מכתב לראש עיריית ירושלים, ניר ברקת. ניר ברקת. 10 שנים? ניר ברקת 10 שנים כבר? אני חושב שכן. בוא יש את הקדנציה. ואם לא, אז בערך. אז זה היה ניר ברקת. יש לנו, ראה לי את המכתבים. לא, לא, זה היה ניר ברקת. חבר'ה, מה זה משנה עכשיו? אני נראה לי שהוא כתב מכתב לראש עיריית ירושלים דאז, והוא מספר לו שהוא לוחם בששת הימים, הוא הממ"מ שעשו את העבודה, הם שמו שלט, אי אפשר לקרוא משהו כתוב, הוא מבקש אישור, הוא לא בא לפה עם סולם ומתחיל לעשות את זה, מבקש אישור להחליף את השלט. אז הוא מקבל תשובה מראש עיריית ירושלים, שכותב לו ככה, בערך. כל הכבוד לכם, אתם מאוד זה, אנחנו מאוד אוהבים אתכם, אנחנו מאוד מעריכים את פועלכם, אבל זה לא התחום שלי, נא לפנות למהנדס העיר. הוא יושב וכותב מכתב למהנדס העיר, מספר לו את אותו סיפור, אנחנו עשינו ואנחנו זה, ואז הוא מקבל תשובה. כל הכבוד לכם. כל הכבוד לכם, אנחנו מאוד אוהבים אתכם, ונהדר מה עשיתם, אבל זה לא אני. נא לפנות, שלחנו לזה אדריכלית. הוא ממשיך וכותב מכתבים, ומספר לה את כל הסיפור, ומקבל ממנה תשובה. כל הכבוד לכם, אנחנו אוהבים אתכם, זה פופקיץ. אבל זה לא אני, נא לפנות לרשות העתיקות. הגענו לרשות העתיקות. איתן כותב מכתב לרשות העתיקות, והם עונים לו.
כל הכבוד לכם, אנחנו מאוד אוהבים אתכם. זה חד גדיה, אבל אין לנו כסף לשים שלט אחר. אומר להם איתן, כסף זה לא הבעיה, אני שם שלט על חשבוני, אתם רק תתנו לי אישור שאני יכול להחליף את השלט. נתנו לו אישור והוא הלך ועשה על חשבונו שלט. הוא חרט את האותיות, בסדר? הוא שילם מכספו 500 שקל, הוא הביא את הסולם, בסדר? והוא המציא את כוח איתן. זהו, הוא הממם, הוא כתב כוח איתן, שמתם את השלט. רוח המפקד. כן, הכל בסדר, חבר'ה, אני לא נכנס עכשיו לזה, זה מה שהוא בעצמו סיפר לי. גם היה כתיב השלט הקודם. ואז אני יושב אצלו ושומע את הסיפור, ואני אומר לו, איתן, אבל מה קרה לשלט הישן? הוא אומר לי, איתן, אפשטיין הממם, אנחנו באותו סיור? פתאום שמתי לב ש... אוקיי, אני לא מרגיש נוח. אומר לי, איתן, אתה רוצה לראות את השלט הישן? בוא איתי, מוציא אותי לגינה. ומראה לי שהוא עשה פינת הנצחה לשלט. ויש לך את התמונה הזאת בשקפים, ופה אני לא יכול לראות, אבל היא בשקפים. הצטלמנו שם, הוא עשה לו, ציפה אותו בפלסטיק, עשה לו גגון יפה, והשלט הזה, הישן, נמצא עד היום בגינה שלו. מה כתוב שם? וכתוב שם, כמו שאתם רואים כאן. השער החדש. לא השער החדש. כן, השער החדש, אם אתם תעזרו לי, נפרץ על ידי חיל הנדסה, אייר, סיוון, תשפ"ז, יוני-יולי 67. זה חומות ירושלים. הראשון בשער החדש. השער החדש הם יקראו... הבנו. מה? נכון, נכון. בסדר, יש לי את הטקסט, הוא כרגע לא... מה עם הסוסיתא? הסוסיתא, גמרנו עם הסוסיתא. אתה רוצה לדעת מה קרה לסוסיתא? בסיור אחר. בחצר של איתן. חבר'ה, אני רוצה לסכם את הסיור הנהדר שלנו. כי לפי דעתי הגיע הזמן לסיכום. אני אומר כזה דבר. תראו, לא יודע אם אתם זוכרים, אני לא, הוותיקים זוכרים שעד השיפוץ של החומות באזור 2010, בשער ציון היה שלט רשמי של חיל הנדסה. הוותיקים זוכרים. יש כאלה שאומרים לי, אתה מספר לי פה כל מיני סיפורים, זה יוזמה פרטית, מה, כל אחד שרוצה הולך לסלנו שלטים על ה... לא יודע מה. עכשיו אני מדבר איתכם על שלט רשמי. שנתיים אחרי מלחמת ששת הימים, בשנת 1969, חיל הנדסה מקבל פרס ביטחון ישראל על פועלו במלחמת ששת הימים. ובשיתוף עם פיקוד מרכז, הם קובעים שלט רשמי של מדינת ישראל, שילמו אותו, אם זה מדינת ישראל, שילמו את השלט הזה מהכסף שלנו. זה לא שלט ששמו אותו, לא יודע מה. לא, שמו אותו ביום, בטקס רשמי, רב רושם, ואני אגיד לכם מה כתוב על השלט. שהיה בשער ציון, שערי החומה נפרצו, עמדות האויב נוטצו, והעיר פונתה ממוקשים על ידי גדודי חיל הנדסה, פיקוד מרכז, אייר תשכ"ז, יולי 1967. ואני שואל אתכם, חבר'ה, מה קרה לשלט ההוא? הוציאו אותו. אני שואל אתכם, אתם מאמינים שהצנחנים היו נותנים דבר כזה לקרות? יוציאו שלט של הצנחנים? הייתה צעקה עד לב השמיים. לא הצנחנים היו נותנים, וגם לא חטיבת ירושלים, וגם לא זה, כל זה. אבל חיל הנדסה, זה עבר. לא יודע מה, אף אחד לא יודע מה קרה לשלט, היא ברשות העתיקות, היא יודעת מה קרה לשלט הזה, אבל אני לא שואל על רשות העתיקות. אני שואל על חיל הנדסה. אני שואל על קצין הנדסה הראשי. איפה אתם הייתם כשהורידו את השלט הזה? למה לא קמה כל צעקה? בואו נחזיר, לא יודע מה. טוב, אז יום אחד אולי גם נמצא את השלט ההוא, אני רוצה לסכם את הסיור הנהדר שלנו. אתם זוכרים מה הייתה כותרת העל של הסיפור? אנחנו עכשיו שחזרנו סיפור שכמעט נשכח ואיננו. הלוחמים הולכים ונעלמים, אנחנו משמרים את הסיפור הזה, מעבירים אותו הלאה, וכל מי שיכול לעזור לנו להעביר את הסיפור, ברוכים תהיו. חייבים להעביר את הסיפור הזה. זה סיפור חשוב, אם אנחנו לא נספר אותו, אף אחד לא מספר אותו. כולם מדברים על צרכנים, נהדר. אנחנו אוהבים את כולם, אבל אף אחד כמעט לא מדבר עליכם לסע, הגיע הזמן. והתחלנו את הסיפור הזה, אני מסיים, התחלנו את הסיור הזה עם פסוקים של דוד המלך, ונסיים אותם עם פסוקים של שלמה המלך. כי שלמה המלך כתב בשיר השירים, כמגדל דוד צווארך בנוי לתלפיות, אלף המגן תלו אליו כל שלטי הגיבורים. אז אני לא יודע מה, הלכתי לרשי. ורשי
שחי בימי הביניים, ובימי הביניים חבר'ה כל המלחמות היו על החומות. רש"י הכיר את המלחמות האלה, רש"י כותב, זאת אומרת, גם בעת העתיקה המלחמות היו לחומות, ובטח בימי הביניים, ו... כן, וגם לפני מלחמת ששת הימים. רש"י כותב שכל מי שניצח במלחמה, חבר'ה, סיכום, כל מי שניצח במלחמה, הוא תלה על החומות את הסמלים שלו, את החניתות שלו, את הרובים שלו, שלטי הגיבורים, שלטים בתנ"ך, זה לא השלטים שלנו, זה האשפות של החיצים, גם אותם שמו על זה, שכולם ידעו מי ניצח. והנה יש לנו כאן סיפור על הגיבורים של מלחמת ששת הימים. גם הם תלו את השלטים שלהם, זה הסיפור על שלטי הגיבורים של מלחמת ששת הימים. חן הנשא לוחמך על נשא קרבית, מחלקה 3, פלוגה א', פיקודית 262. תודה רבה לכם, היו ברוכים. הסיפור שלנו יסתיים. כל מי שרוצה לדבר איתי אחרי זה בטלפון, במייל, לא יודע מה, היו כבר כמה שפנו, בשמחה. תן לי מייל. חבר'ה, האוזנייה מתנה, ולהעביר ל...